מה קורה חברים, כאן אני מתפוצץ חדש ואני מקליט סרטון. אגב, אם אתם שואלים מה זה הלמטה, זה ששם, עשיתי בתוכנה חדשה. זה קצת מוזר, אני יודע, אבל סתם לצחוק אני אעשה את זה. אוקיי, אוקיי, ונפסלתי. מתתי. אני אומר, אנחנו מנצחים. אנחנו ננצח בדוק. קארל וזה לא כאלה חזקים. ויש לו אולטי, הוא יכול להשתמש. יו. סס, אבל קארל נגד 2 וניצחנו. לילי פשוט השתגעה עליו. מעולה. אוקיי, מהר. יאללה. יאללה, יש. בסה. מלטתי, אבל אנחנו נצח. אוקיי, כמה גביעים? 8 גביעים. בבקשה. לא עברתי. אני חושב שזה די מגניב שרואים כאילו את הפס הזה למטה. אני די חושב שזה די מגניב. מה אתם מעדיפים? שאני אעשה עם זה או בלי זה? אוקיי. תרשמו בתגובות מה אתם מעדיפים, איזה דמות. מנדי, יאללה. אני אומר, נפסיד פה. כן, נפסיד. גם נפסיד. אני שלא, נראה לי ננצח. ננצח. אוקיי, בנחת. אתם יודעים שהיום יצא לי 3 מדהימים, ובאחד מהמדהימים קיבלתי דמות. כן, דמות. וגם באחד מהמדהימים קיבלתי סקין, והשני קיבלתי 200 קרדיטים. ומה אתם מעדיפים? שאני אעשה עם קול או בלי קול? בטח כולם יגידו עם קול, אבל כן, סתם לדעת. כי לי דווקא יותר קל עם קול דווקא. כן. ויאללה, בום, ניצחנו. רק סיבוב ראשון ניצחנו. אוקיי, משחקים. יאללה, יש. אולטי, בום, יש. לא, לקחת, לא כך, אבל ניצחנו. יש. קרבים, 9, סבבה. בום. אוקיי. ממש קרוב לזה. אפשר ללמוד ממש קצת. אוקיי. תקשיבו, אתם מעדיפים עם קול או בלי קול? לי דווקא קל יותר בלי קול, לא, בגלל שצריך לערוך את זה עם קול. אוקיי. אוי. יאללה, בוא נשחק. כאילו לא אכפת לי לערוך, שיהיה לי יותר קשה מזה, אבל סבבה. אני דווקא אוהב לערוך, דווקא סבבה. אין לי משהו רע עם לערוך. אוקיי. אני אתחבר פה שנייה. הם 2 ממנו, אין סיכוי. לא,
כמעט מתתי. לא, ליאון מת. לא, יש 2-1 גרום. אנחנו על גרום. נראה לי ככה קוראים לו, נכון? כי הוא גרוע גרום. בדיחות קרש. וננצח אותו כי נקדנו אותו, אז כאילו לא משנה מה ננצח. לא הלכתי בלי כולם, חשבתי הם באים. הייתי יודע שהם לא היו באים, הייתי... אוקיי. יאללה. רגע, אני עושה משהו? אוקיי. עשיתי בלי קול לשנייה. כזה לא שמעתם אותי. אבל כן. בוא נשחק. אוקיי. אם אני עושה את הפץ הזה ואתם רוצים, תגידו לי באיזה צבע. היום זה היה אדום. אם לך זה יהיה כחול, צהוב, ירוק, משהו קבוצה. אפילו עוד פעם אדום. כמה זמן? כן, נשאר קצת זמן לסרטון. בוא נדבר קצת. בוא נשחק עם ספייק. יאללה. יאללה, בוא נשחק. אוקיי. מה קורה? עשיתי עכשיו בלי כל השני. הכל טוב איתי. ויפ. יופי מעולה. הוא אבי. יכול למשחק. למה הוא אבי? אני עושה לבן מהשעת. האמת שאני מקום ראשון במועדון שלי. מטורף. אני אומר, יהיה תיקו, כאילו. דנה רק ימות ויהיה ביני לבין האיש הזה תיקו. כאילו שנינו מות באותו זמן. אני רק מנחש, לא בטוח אבל. אולי לא בטוח. אני כועס. מו. אוקיי, אני אתחבא פה. אני רואה שנייה עליו. אני גזרל. אוקיי, בוא נראה. לא גזרל בעיניי. לא, יש גם את הגנה אז. אם השננו נהיה בגנה אז הרגיל. לא. אני רואה שיהיה תיקו לגמרי. אתם מכירים שיצא לכם תיקו? ששניכם מתים באותו זמן או משהו? אז כן, אני רואה שיהיה כזה. ובבקשה שזה לא יהיה זה. זה תיקו. ככה נהיה תיקו. אני רואה שכל המשחק יהיה תיקו ואני אפסיד 0 גביעים. ככה אני מנחש. לא בטוח. רק אני חושב. אני גם אענה 0 גביעים. יואו. זה מצחיק. ובום. דפה. אנחנו חזקים. וואו. לא ידעתי שספייק כל כך חזק בנוקאוט, אבל כן. אני אמות. אני חי. אפילו חשבתי אני אמות. אוקיי. ונהוג אותו. אז אני שואלתי. מה? אז אני טועה. אני אומר, הם צריכו פה ויהיה תיקו. תיקו זה... אם אנחנו נצטרך, אז לא יהיה תיקו. לא, למה אני מבסבס ככה טעולתי? לא, הם צריכו אותנו. כ-3-2. קצת חולה. לא חולה, פשוט חייב לי קצת הגרון. והכל טוב, כן, יש תיקו. איזה בסה. תיקו, הנה משהו בצד. אתם יודעים שגולפי בהודית, גולפי זה
גלידה. כן. אני אמשיך את שאר הסרטון בלי קול. אולי איזה 2 דקות או משהו. סתם, אני אשאיר אתכם בלי קול. אבל שאני אשאיר אתכם בלי קול. אוקיי, אנחנו אומרים לנצח. וואי, זה קשה לדבר בזה, אבל אפשר כאילו לנצח. אני אומרת שאנחנו ננצח. וואי, אנחנו קבוצה חזקה, מאוד חזקה. דג הזה חושב שהוא יכול להילחם. או, גרום חלש זה גם. למה תמיד אני אוהג את אדגר בפינה הזאת? כאילו, במקום הזה מתחת לזה. גם בפעם השנייה וגם עכשיו. אני אומר, אני אנצח אותו, כאילו. ודג, לא, זה לא דג, זה ענק, נכון? אבל, יש. אוקיי, נשאר 2 דקות לסרטון. אני יודע את זה. כן, אני קסם. אוקיי. בו! הבנתם? תגידו כן או לא בתגובות שוב. אוקיי. יאללה, מתחילים. הייתי אפקרן לשנייה, אוי ואבוי. הוא גגע לי. יש. וואי, אם אני לא סטופר, אם אני לא אסטופר, אם אני צורח, אתם תשמעו אותי, אז אם אני רוצה לסטופר, בבקשה להנמיך את המכשיר, טלוויזיה, טלפון, אייפד, מה שלא תשחקו, בבקשה להנמיך. אני מבקש. נכנסו שם. אם אני לא סטופ. אני לא סטופ. אם אני לא סטופ. אני כועס. המשחק הוא ביי. Hello, papa. Hello, papa. Hello, papa. בוא נראה. יש. עוד אפשר לסרטון? ממש קצת. עוד כמה שניות אפשר להגיד. אז אני אשאיר אתכם בלי מוזיקה שנייה. הבלתי אתכם? תגידו כן או לא בתגובות. יאללה, נראה לי אני מסיים את הסרטון ב3, 2, 1, בו.